מכובדי הנשיא, יקירתי מיוריאל, יקירה יגאל ברענן, עליזה, רותי, הנכדים והנינה, מכובדיי הרבים, מוקירי זכרו של מישה הנפלא, מדינת ישראל נפרדת היום ממנהיג דגול, ואני נפרד היום ממורה דרך וחבר אהוב, שנפשי נקשרה בנפשו. לפני כמה שבועות ביקרתי את מישה בביתו, כאן בסביון. לחצתי בחום את ידו, כפי שעשינו 1,000 פעמים בעבר. בלחיצת היד הזאת תמיד היה טמון משהו עמוק ונשגב, משום שמי שהיה מהאחרונים שלחצו את ידו של ראש ביתר, זאב ז'בוטינסקי, לפני פטירתו החטופה בניו יורק ב-1940, מי שהיה אז נער בן 15 עם יד מגובסת, וז'בוטינסקי שאל אותו, ז'בוטינסקי היה בן 60 אז, הוא שאל אותו, מה קרה לך? מי שמעולם לא שכח זאת. הוא הבין שעליו לאחוז בידו את מקל השליחות הציונית. מורשת ז'בוטינסקי מבחינתו הייתה נאמנות חסרת פשרות לארץ ישראל, התגייסות נמרצת להבטחת תקומת ישראל ומחויבות איתנה לביצור כוחה של מדינת ישראל. כולכם יודעים זאת. בגלל האמת המזוקקת של האידיאלים האלה, כולנו הרצנו את מישה. אבל אני רוצה לספר לכם מהזווית האישית שלי, שקשרי דורות מחברים אותי אל מישה. כן, כשביקרתי אותו בפעם האחרונה לחצנו יד, אבל עשינו משהו שלא עשינו בכל 45 השנים שהכרתי אותו. התחבקנו. התחבקנו ארוכות. מישה על ערש דווי, בן 93, מדבר איתי על העתיד, מדבר איתי על העבר. הוא מזכיר לי את הפגישה, את ההיכרות שלו עם אבי. אבי נסע ללונדון בסוף שנות ה-30 לדבר עם ז'בוטינסקי, הוא היה אז בן 28, אבי, לשכנע אותו להעתיק את פעולתו הציונית מבריטניה לארצות הברית, בטענה שארצות הברית תהיה המעצמה הגדולה בעולם, ושם יוכרע המאבק הדיפלומטי למען הציונות. וז'בוטינסקי השתכנע. זמן קצר אחרי שהם הגיעו לארצות הברית, הוא נפטר. ומישה סייע לאבי, פרופסור בן ציון נתניהו, בפעילותו הציונית בארצות הברית אחרי מותו של ז'בוטינסקי. הם קידמו את הרעיון של צבא עברי ומדינה יהודית. אלה היו שנים גורליות ביותר לעמנו, שדומו הותר בזמן השואה, מה שמישה הבין כל כך במדויק.
המלחמה הסתיימה, המדינה קמה, אבי חזר ארצה, ומי שעלה ארצה. יום אחד לפני 70 שנה, הם נפגשו ברחוב בירושלים. אבי שאל אותו, מה אתה עושה כאן? מי שאמר לו, אני מתחתן היום, בוא. וכשהיינו עכשיו בפגישה האחרונה, מי שאומר למיורל, תביא את התמונה. ורואים את התמונה, את החופה, מישה ומיוריאל, דעתי הם נשארו צעירים עד היום, ככה ראיתי את מישה, ואותך מיוריאל. ובפינה רואים את אבי. אני פגשתי את מישה בפעם הראשונה באמצע שנות ה-70, כשהייתי סטודנט ישראלי בארצות הברית, ובאתי לדבר עם יושב ראש ועדת חוץ וביטחון בבית בסביון על מאמץ ההסברה שעשינו אז בארצות הברית. מי שהזכיר לי את זה, אני שכחתי את זה, הוא אמר לי, אתה יודע, כשעזבת, יצאת מהחדר, הסתובבת ושאלת אותי שאלה. אמרתי, מה שאלתי אותך? הוא אמר, שאלת אותי, הוא אמר, אם אתה מכיר את אחי, שהוא מפקד סיירת מטכ"ל. הוא אמר, לא. הוא טוען שאני אמרתי, חבל, כי הוא יהיה רמטכ"ל יום אחד, אבל הוא לא נהיה רמטכ"ל, הוא נפל כעבור שנה באנטבה. וכעבור 3 שנים, בשעה שארגנתי כנס בינלאומי נגד הטרור, מי שנכח שם. אני זוכר אותו, אבל כמעט ולא דיברנו. וכעבור 3 שנים נוספות, הוא מצלצל אליי יום אחד. הוא אומר, בוא לסביון. הוא שואל אותי, אני הולך להיות עכשיו שגריר ישראל בארצות הברית. אתה מדבר על מלחמת הסברה? תהיה מלחמה בלבנון ונצטרך הרבה הסברה, בוא תעזור לי. בוא תהיה הציר, הסגן שלי. זה לקח לי בדיוק 2 דקות, ואמרתי כן, משום שראיתי בזה סגירת מעגל. הוא עזר לאבי, ואני אעזור לו. האמנתי בו, האמנתי בה. מחויבות שלו, בחדות שלו, בצלילות שלו, בדרך שבה הוא הכיר את כל הנושאים שהוא דיבר עליהם, הנושאים הבינלאומיים והביטחון וארצות הברית. וזה היה מהות הקשר שלנו, שהלך והתהדק, קשר משפחתי אישי וגם קשר מקצועי. מישה היה שגריר נפלא בארצות הברית. כולנו, נחמן, הקבוצה המדהימה הזאת שהייתה שם בשגרירות, כולנו למדנו ממנו כל כך הרבה. הייתה לו הופעה רהוטה, בוטחת, מעל כל במה, במפגשים אישיים עם הנשיא רייגן ועם כל המנהיגים האמריקנים ובאולפני הטלוויזיה. ההופעה הזאת כבשה את הלבבות, היא חידדה את ההבנה על האינטרסים שלנו, והיא גם שכנעה במה שנוגע לצדק שלנו. עכשיו, אינטרסים וצדק הם 2 דברים נפרדים, אבל מישה, שהיה אומן התבונה הבהירה, הוא שזר אותם יחד, הייתי אומר, לא רק בצורה מיטבית, ביד אומן. עכשיו, אני יכול להעיד ששרשרת המבחנים בוושינגטון עשויה להיחשב כטיול נעים ביום אביבי בהשוואה לקלחת הרותחת של הפוליטיקה הישראלית. אבל כשמישה התבקש על ידי ראש הממשלה מנחם בגין לשמש כשר הביטחון בממשלתו, הוא לא חשב פעמיים, שב ארצה, וצלח גם את האתגר הזה בצורה מופלאה. הג'נטלמן האדיב והאציל הנפש ידע להיאבק בתקיפות על עמדותיו. הוא היה אמנם מהנדס אווירונאוטיקה, מומחה לתעופה, אבל רגליו היו נטועות היטב בקרקע המציאות,
וטביעות האצבע של מי שניכרות היום בכל התחומים שחיוניים לקיומנו הריבוני. שימש 3 פעמים כשר ביטחון, ובדרכים כל כך רבות, מגוונות, מקוריות, הוא תרם לחישול קיר הברזל שמגן עלינו מפני אויבינו. והנה עוד מושג ז'בוטינסקאי, שמי שיצק בו תוכן חדש, תורת הלחץ, תורת הלחץ במאבק הבינלאומי. ביחסינו הבינלאומיים, הוא אמר ונהג, איננו מרכינים ראש. אנו מנהלים מתוך זקיפות קומה קשרים דיפלומטיים עם כל יבשות תבל, עוטפים מתקפות, כורתים בריתות. כל מי שנפגש עם מישה, אין מנהיג אחד שנפגש עם מישה שלא כיבד אותו, מסתכל עליו כפי שהוא הסתכל חזרה, בגובה העיניים. מישה כשר החוץ בסוף שנות ה-80 ניווט את דרכנו בעולם שהיה עד לסיומה הדרמטי של המלחמה הקרה. הייתי שם כסגנו במשרד החוץ וראיתי אותו על רקע תחילת הפשרת היחסים עם ברית המועצות ומדינות מזרח אירופה, קושר קשרים עם מדינות רבות, והזרעים שנזרעו אז מניבים היום פירות חשובים ביותר. מי שברך מעומק ליבו על בניין הקשרים עם רוסיה, עם הודו, עם סין, עם יפן, עם ארצות אפריקה, עם מדינות אמריקה הלטינית, בראש ובראשונה עם ידידתנו הגדולה ארצות הברית. לפני כמה חודשים, כשמלאו לנו 70 שנות עצמאות, שאלו אותו, מה אתה מרגיש? איך אתה מרגיש? אתה מסתכל מסביב על המדינה, בדרך כלל כששואלים את השאלה הזאת הם יודעים מה רוצים לשמוע. תמיד יש מה להגיד. אבל מי שאמר דבר אחד, הוא אמר שהוא מאושר. הוא מאושר על כך שזכה לראות את פלא תקומתנו. קמנו כאריות מאסון השואה שצרב את נשמתו של מישה. קמנו ממנו לחיי חירות במולדת. ומישה הצביע על קרן אור שזרחה במעמקי האפלה, מרד גטו ורשה ב-1943, נחשב כציון דרך בתולדות ההגנה העצמית היהודית, כפי שאמר בצדק הנשיא. בסיפור המרד העסיק את מישה רבות, הוא נבר בשקדנות בארכיונים, רצה לשים את ידו על כל פיסת מידע חדשה. הוא הראה לי את כתב היד, שוחח איתי על כתיבת הספר, אמר, האמת מחייבת, האמת הרבה פעמים מעוותים את האמת, מעלימים אותה. חייבים לספר את האמת, מה שבאמת קרה, לא מה שחושבים שקרה. על כך שוחחנו לא מעט, ושוחחנו גם על הביטחון, ואין פעם שהוא לא שאל אותי, מה אתם עושים עם תעשיות הביטחון? עד לפני כמה שנים הוא רצה עדיין לנהל אותם. אתה זוכר, אמיר? הנה מה שקרה. כשמישה חזר להיות שר ביטחון מהשגרירות, עזב את השגרירות ונשארתי שם כשגריר בפועל, קיבלתי ממנו טלפון. אני חושב שזה היה 3 שבועות אחרי שהוא התמנה כשר ביטחון, והוא אמר לי, אני מבקש ממך שתבוא לארץ יחד עם איש כספים ציוני, נלהב, כלכלן באמת דגול,
באותם ימים פיליקס רוהטן. הוא אמר, תבוא בבקשה עם פיליקס ותעשו בדיקה של כל תעשיות הביטחון, תנו לי המלצה. אחרי שבועיים שביקרנו במפעלים, נתנו לו המלצה. ואמרנו לו, אני אמרתי לו, יש פה דברים שאסור לוותר עליהם, הם נפלאים, אבל מי שהיה חסיד השוק החופשי, הוא שאל, מה אנחנו יכולים להפריט? אמרתי לו, דבר ראשון, תעש, אחרת נדמם כאן, מיליארדים ילכו כאן, צריך להפריט את תעש, הוא אומר, טוב, אני עושה את זה. טוב, משום מה זה לא צלח. ולפני כמה שבועות, לפני חודש בין, כשנכנסתי לתפקיד שר הביטחון, הדבר הראשון שעשיתי אחרי שנזכרתי במישה, זה הפרטתי את תעש. וצלצלתי למישה לספר לו שאחרי 35 שנים סוף סוף זה בוצע. הייתי בטוח שזה כל כך ישמח אותו. מהטקס, אתה זוכר? והוא לא עונה. וצלצלתי אליו שוב. והוא לא עונה. הוא תמיד עונה. עליזה ענתה. וסיפרה לי שהוא חולה מאוד. והוא קטי בתדהמה. בכאב. שאני שקוע בו עמוק. אולי אנחנו יכולים לשאוב עידוד, ואני שואב עידוד ממה שמי שנהג לצטט מדברי החיזוק של פאבל פרנקל ללוחמיו בגטו החרב. אנו נחיה כל עוד ההיסטוריה היהודית ממשיכה לחיות. וזהו גם המסר שלי אליך, מישה אהוב נפשי, לעת פרידה. אתה תחיה בתוכנו כל עוד ההיסטוריה היהודית תמשיך לחיות. אני נפרד ממך, מישה, אהוב נפשי, בתחושת יתמות, כבן שאיבד את אביו. אני נפרד ממך, מישה, ביגון ובדמע, שמשולבת בהם גאווה על דרכנו המשותפת. את לפיד השליחות שקיבלתי יחד עם רבים רבים שנמצאים כאן, שקיבלנו מידיך, נמשיך לשאת בחרדת קודש. יהי זכרך ברוך לנצח נצחים.